כשחדשנות נועזת פוגשת עיצוב פורץ דרך. אורגון, וילונות והצללה לבית. החברה המובילה בפתרונות הצללה מעוצבים מייצרת ומשווקת את המגוון הרחב ביותר בארץ של וילונות אופנתיים וחדשניים. כל מוצר מבית אורגון תוכנן בצורה הקפדנית ביותר, תוך התאמה לאקלים הישראלי, על מנת לתת מענה עיצובי, נוח לשימוש ובטיחותי לילדים. אורגון מציעה חוויית עיצוב ייחודית ואופנתית המחוללת שינוי באווירת הבית והמשרד, ומתאימה וילונות לכל סוג חלון בהתאם לאופן הפתיחה ורמת ההצללה הנדרשת. באורגון תוכלו למצוא פתרון הצללה לכל מפתח בבית, באחת ממחלקות האינדור, Between Glasses והאוטדור. סדרת ה-Light Control של אורגון כוללת מגוון מוצרים ייחודיים בעלי יכולת הצללה משתנה, המספקים אווירה חמימה ונעימה. סדרת ה-Light Control משלבת מראה רך ונקי של בד עם דיוק ויעילות של תריס. על מנת לשמור על המובילות והחדשנות, צוות הפיתוח והמחקר של אורגון שוקד ללא הרף על עיצוב ופיתוח מוצרים. מנגנון הסליידר החכם, המפעיל גם וילונות נגללים ללא חוטים או שרשראות. הדפסות דיגיטליות, טכניקה חדשנית ובלעדית לאורגון. הדפסות איכותיות, מעוצבות וייחודיות בהתאמה אישית על מגוון בדים לווילונות גלילה ווילונות בד. וזאת בעזרת מכונות להזרקת דיו על בסיס מים בטכנולוגיה מתקדמת וידידותית לסביבה. אורגון מהווה גורם מרכזי בעיצוב ושיווק וילונות בד, עם מחסן בדים ענק המאחסן מעל 200,000 בדים, ופס ייצור חדשני המיועד לייצור כל סוגי וילונות הבד ווילונות רומאיים. פס הייצור מבטיח רמת גימור מוקפדת וקולקציית ענק של מאות וילונות מעוצבים בזמינות מיידית. תוכלו להתרשם מהקולקציה של אורגון באולמות התצוגה ובחנויות נבחרות ברחבי הארץ. בנוסף לקולקציות הבית, אורגון מייצגת בישראל את מותגי הווילונות היוקרתיים בעולם, ניה נורדיסקה, ווינד, דראפילוקס, אפלט, הקו ועוד. חברת האם הוליס ממוקמת באלון תבור ומשתרעת על פני 40 דונם. שטח המפעל נחשב לאחד משטחי הייצור הגדולים בעולם, וכולל מתפרה מקצועית ברמה הטכנולוגית הגבוהה ביותר, המספקת בקרת איכות קפדנית לכל וילון, משלב מתיחת ועיצוב הבד בחום, חיתוך הבד באופן ממוחשב, ועד רמת הגימור האיכותית של מוצר מושלם. לאורגון ניסיון רב שנים, ידע ומומחיות, עיצובים ייחודיים, פס ייצור חדשני והתחדשות בלתי פוסקת. אורגון תמשיך להוביל בעיצוב החלונות, לחדש, להפתיע ולשנות את האווירה, בבית ובמשרד. אורגון, וילונות והצללה לבית.